אדם גדול זה אדם ששולט על עצמו, שולט על תאוותיו, שולט על כוחותיו, עד אין סוף. כמו שאמא טובה לא תיתן לילד שלה להרים משהו שהוא לא יכול להרים, הקדוש ברוך הוא לא נותן לבן אדם ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. ריבונו של עולם, הרבה אתה עושה שאני אעזוב את הדת שלי, אבל לא יעזור לך כלום. אני נשבע בשמך הגדול שעל כורחם של יושבי שמיים ועל כורחכם, יהודי אני ויהודי השאר, לא יעזור לך כל מה שהבאת עליי ותביא עליי, לא יעזור כלום. אני נשבע, אני יהודי ואני יהודי השאר. הגמרא משווה את מלאכי השרת לזבובים מול יעקב אביו. ככה מגיעים לגוף קדוש, לדמותו חקיקה בקצה הכבוד. היי רבותיי, מה זה שליטה עצמית? מה זה שליטה עצמית? האדם צריך להיזהר. אדם גדול נמדד בעת צרה, בעת ניסיון, בעת משבר. לפעמים כל הנסיבות כל כך קשות, כל כך קשות, ואדם צריך להחזיק מעמד, להתחזק, לא להתייאש. ממש, לפעמים מה עושה השטן? רוצה שהאדם יפלוט איזה פליטת פה לא טובה, של כפירה. אני לא מבינה את הקדוש ברוך הוא, חס ושלום, אני לא יודעת מה הוא עושה לי, מה אני צדקת, יש הרבה יותר רשעים גדולים ממני. והשטן רוצה להוציא איזה מילה לא טובה מהאדם בשביל לשרוף לו את העולם הבא. כתוב בספרים שהאדם אפילו לפני שאדם מת, השטן בא לפחות בסוף החיים, אולי יוציא איזה מילה לא טובה ויאבד את עולמו. הוא בא אפילו לפני המוות להוציא ממנו איזה מילה לא טובה. אני זוכר סיפור מזעזע שקראתי בראשית חוכמה. קראתי סיפור מזעזע, הוא מביא על, הוא היה מגרושי ספרד, על גרושי ספרד, הוא מביא סיפור שהיה אדם אחד, על עמידה איתנה בשעת משבר, בזמן של קושי, בזמן של קושי, זה אדם נמדד, לא כשטוב לו והכל בסדר, זה לא קונס. אדם כשקשה לו, ואני ראיתי את המעשה הזה, מעשה הגבורה, כשאדם תופס שזה ניסיון, אז הניסיון נעלם. היצר רק משחק איתנו כמו מחבואים. מה זה מחבואים? כשהשני מתחבא והוא מחפש אותו. כשהוא מוצא אותו, הנה אתה, המשחק נגמר. אותו דבר השטן ויצרה. כשאת רואה פתאום בעלך עצבני, זה נשבר, והוא לא הביא את הכל, והביוב דיסטן, והפריג'דר נפל, והילד פתח את הראש, ואת זה, והכל בלגן, ואת מתפוצצת, ואת סיר לחץ מתפוצץ. הכל לא בסדר. אם את באותו רגע רגועה שלווה, במקום להתפוצץ, את מפוצצת את היצר, את השטן. אומרת לו, זה אתה, תפסתי אותך. נגמר, אז הוא עולה, עוזב והולך. אם הוא רואה שהוא לא הצליח איתך, את לא קליינט טוב, הוא לא יבוא, יפסיק לבוא. היה צדיק אחד בגרושי ספרד, הספרדים, אז בשעתו בגרוש ספרד, עינו את עם ישראל בצורות איומות, ואמרו להם, מי שלא יתנצר, אז נגיד תוך כמה ימים, חייב לברוח או יארגו אותו. אז הם מסכנים, היו הרבה יהודים חזקים מאוד, רעבים, צמאים, בלי כסף, בלי בתים, השאירו את כל הרכוש בספרד, לקחו את הנשים, את הילדים, סחרו עונייה מאיזה גוי, אמרו לו שיתנו לו כסף, שיקח אותם איפה שיהיה. לא יודעים איפה הולכים אפילו, לאיזה אי. עכשיו, מגפת הקולרה, שזה מדבק מאוד, התפשטה באונייה. ואנשים המשלשלים, מקיים ומתים, נופלים מתים באונייה. רב החובל פחד על החיים שלו, שהוא גם לא ידבק, הוא ימות. אז לא חיפש איזה יישוב, איזה עיר להוריד אותם. הלך למדבר הראשון שראה איזה מדבר, בלי אוכל, בלי מים, בלי כלום. הוריד שם את כל הנשים והילדים שנשארו בחיים, הוריד אותם שם וברח. את המתים השאיר בכביש וברח. השאיר אותם שם בחוף, במדבר. היה אחד יהודי מביניהם, יהודי אחד מביניהם, חזק באמונתו ותקיף בדעתו. השם ישמור, לראות את הסבל הזה, אדם יכול להשתגע. הרבה השתגעו, הרבה שם השתגעו ממש. לראות את הסבל שהם עברו, את הסבל, זה לא יאומן מה שעשו להם. איזה סבל זה? השם ישמור, קל לדבר, כשאחד במחלה, אחד בצרה, אחד בכאב, תדבר איתו שכל, תעזוב אותי עכשיו, לא תשמוע כלום. לא תשמוע. לכן הגמרא אומרת, אין אדם נתפס, בשעת צערו אי אפשר לתפוס בן אדם כשהוא צער לו, מצטער. והאדם הזה, הוא ואשתו ושלושת הילדים, הולכים ברגל. הולכים ברגל בחול, בחול, בלי מים, בלי אוכל. כמה זמן אפשר ללכת במדבר, ומקיעים, וזה, השם ישמור, מתייבשים במדבר, עם מים מתייבשים. התחיל ללכת, עכשיו האישה שלא נסתה כף רגלה ללכת ברגליים על בחולות בזהו, מהחום של השמש מכה אותה, נפלה ומתה. אשתו על ידו נפלה ומתה, והוא בלי מים, בלי אוכל, לא רואה מדבר, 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 לא רואה איפה ללכת, איפה הוא הולך אפילו.
טוב, חפר קבר, קבר אותה, עכשיו עם שלושה ילדים הולך. אחד הילדים, אבא לא יכול, נפל, מת, קבע את הילד. ומשיך עם שתי הילדים, שניהם, זה נפל. אחד נפלו יבשים, הוא מחפש שיירה, מים, משהו. בקיצור, שלושת הילדים קבר אותם. והוא נשאר לבד. עכשיו הוא עדיין הולך בשביל כוחותיו, סוחב את עצמו. כל אחד אחר היה אומר, מה היה צועק? מה ריבונו של עולם, מה עשיתי, מה חטאתי כל ימי, איזה צרות? מה מגיע לי, מה זה ככה, איזה... הוא לא שואל שאלות, ממשיך ללכת כל זמן שיכול לסחוב את הרגליים, סוחב את הרגליים, סוחב את הרגליים בחולות, סוחב את הרגליים, בשארית כוחותיו. בסוף גם הוא, השמש מלמעלה, היובש, החול מלמטה, נפל. נפל התעלף. נפל התעלף, אולי עכשיו הסטן יוציא מילה, איזה מילה של כפירה, מילה של... אז הוא, בשארית כוחותיו, לפעמים לפני המוות יש כוח. קם ככה כל עוד, יש לו כוח, עמד. ואמר את המשפט הזה, מאז שראיתי אותו לפני 30 שנה, אני לא שוכח אותו לעולם. הוא אמר, ריבונו של עולם, הרבה אתה עושה שאני אעזוב את הדת שלי, אעזוב דתי, הרבה אתה עושה, אבל לא יעזור לך כלום. אני נשבע בשמך הגדול, כך הוא אמר, שעל כורחם של יושבי שמיים, בעל כורחכם, בעל כורחכם, יעני, בעל כורחכם, יהודי אני ויהודי השאר, ולא יעזור לכם כלום, לא יעזור לך, כל מה שהבאת עליי ותביא עליי, לא יעזור כלום. אני נשבע, אני יהודי ואני יהודי השאר. אז באותו רגע עברה שיירה של ערבים בדואים, לקחו אותו, השקו אותו, לקחו אותו לאיזה עיר קרובה, שמה, ונהיה הרב הראשי שם, נהיה גדול הדור, התחתן, הביא שבעה ילדים, בנה בית מחדש, כאילו לא קרה כלום. כלומר, השטן עד דכדוכה של נפש. לכן הגמרא אומרת, אפילו חרב מונחת על צווארו של אדם, לא התייאש מן הרחמים. אדם צריך דווקא בעיתות משבר לשלוט על עצמו. אדם גדול זה אדם ששולט על עצמו, שולט על תאוותיו, שולט על כוחותיו, עד אין סוף. ובאמת, אני אגיד לכם, יש לאדם כוחות בלי סוף. השם נותן לאדם כוחות. לפעמים אדם אומר, אישה אומרת, אני כבר לא יכולה. אדם אומר, אני כבר לא יכול. זה שקר, למה? הקדוש ברוך הוא לא נותן לבן ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. כמו שאמא טובה לא תיתן לילד שלה להרים משהו שהוא לא יכול להרים, הקדוש ברוך הוא לא נותן לבן אדם ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. לפום גם לשכנה, לפי הגמל נותנים את המסע, גמל קטן, מסע קטן. הקדוש ברוך הוא נותן, רק אנחנו מתפעלים לשם, אל תביאי בניסיון. לפעמים ניסיון זה קשה מאוד, ניסיון. יעקב אבינו, ראיתי על יעקב אבינו, אתם יודעים מי היה יעקב אבינו? מה זה יעקב אבינו? אין לנו מושג. מה זה כיסא הכבוד? בשביים. איפה שהשכינה של הקדוש ברוך הוא גלויה כל היום, מעל לעולם המלאכים, יותר, בכיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא. מה אנחנו מבינים? תרגום יותר עוזר אומר, יעקב החסיד, יעקב אבינו החסיד, איכונים שלו, הדמות של יעקב אבינו, הייתה קבועה בכיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא, קבועה לעולם. הקדוש ברוך הוא לקח את הדמות של יעקב אבינו, שם אותה בכיסא הכבוד שלו. כתוב בימי מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. למה היו עולים ויורדים? המלאכים בשמיים היו רואים את הדמות של יעקב בכיסא הכבוד כשהוא היה עוד חי. בן אדם פה בעולם עם לבן ועם עשיו, הדמות שלו כבר הייתה בכיסא הכבוד. מלאכי השרת היו רואים את הדמות של יעקב אבינו, איזה אור אינסוף, איזה מרכבה לשכינה, איזה אור. אז היו מתפעלים, מסתכלים על הדמות שלו בשמיים ומתפעלים. איזה דמות? המלאכים שהגיעו מהארץ אמרו להם, מה אתם מסתכלים בדמות שלו? לכו תסתכלו עליו, תראו אותה, לא את התמונה שלו, תראו אותו, איפה למטה? ירדו והיו מסתכלים עליו. והנה השם ניצב עליו. מה הכוונה והנה השם עצב עליו? עוברת הגמרא, והנה השם ניצב עליו. מלאכי השרת היו יורדים ונהנים מזיו השכינה שעל יעקב אבינו. היי, לאיזו דרגה אדם יכול לקדש את הגוף שלו? לאיזו דרגה יעקב אבינו קידש את הגוף שלו? איך הוא שלט בעצמו? איך הגיע לדרגה של כיסא הכבוד? היי, המלאכים היו מסתכלים על יעקב אבינו מתפעלים. היו נהנים מהקדושה שלו. כמו שזבובים לפעמים על תינוק, זה תענוג ללטף תינוק, לנשק תינוק. תענוג לנשק אותו, תענוג. תופסים את התינוק ומסתכלים על התינוק. בקיצור, רבותיי היקרים, אומרת הגמרא, רבותיי היקרים, יעקב אבינו, מלאכי השרת. אז כשאת נשקת את התינוק, אני אגיד לך את האמת, את נהנית יותר מהתינוק. הוא מתעצבן, עושים ככה. למה את משאירה רוק? הוא מתעצבן לתינוק, אבל התינוק, את נהנית. כפרה עליך.
את נהנית, מוכנה להיות כפרה עליו. בקיצור, רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, הגמרא אומרת שמלאכי השרת היו רואים את יעקב אבינו, היו מתחממים מהקדושה שלו, היו נהנים מלראות אותו, רק לראות את יעקב אבינו, ככה, משתדלים ככה, אולי יגעו בו. בקיצור, כשהשם נגלה אליו, כולם ברחו, השם מופיע, כולם ברחו. אומרת הגמרא, כמו שזבובים באים על התינוק, וכשהמינקת, מנקת שוחה להניק אותו, כל הזבובים בוחים. הגמרא משווה את המלאכי השרת, מה זה מלאכים? לזבובים מול יעקב אבינו. מלאכי השרת, זבובים מול יעקב אבינו. באה המנקת, באה הקדוש ברוך הוא לגלות אליו, המלאכים ברחו. המלאכים מול יעקב אדם, זבובים. תראו לאיזה גוף קדוש הגיע, איזה קדושה, מה זה מלאך? כלום מול הקדושה של יעקב אבינו. איי, מה זכה יעקב אבינו? מה זכה שהדמות שלו חקוקה בכיסא הכבוד, שהוא יותר חשוב מהמלאכים, שהמלאכים באים מנסים ככה להתחמם מהאור שלו, מהקדושה שלו. איי, רבותיי היקרים, אתם יודעים מה זה? אדם מלא הרהורים, מלא מחשבות בטלות, מלא דברים בטלים. אדם בלי הרהורים לא יכול. אני לא יודע, אפילו באמצע התפילה בהרהורים, לא באמצע אנחנו נותן. באים הרהורים שטויות, מלאים שטויות בראש. איי, אומרים חז"ל, כתוב בזוהר הקדוש, תשמעו טוב. מי היה הגוף הכי קדוש בעולם? איזה גוף היה הגוף הכי קדוש בעולם? אדם הראשון. למה השם ברא אותו? אומר הזוהר הקדוש, רבותיי היקרים. אומר הזוהר הקדוש, מיום שהשם ברא את אדם הראשון, איי, מבריאת העולם, איי, אולי עד סוף העולם, מיום שברא השם את אדם הראשון, לא היה גוף קדוש כגופו של יעקב אבינו. אומר הזוהר, בעולם לא היה גוף כזה, גוף, לא נשמה, גוף קדוש. באיזה גיל התחתן יעקב אבינו? יעקב אבינו התחתן בגיל 84. אי, והוא מעיד על עצמו, ראובן בחורי, אתה כוחי וראשיתוני. 84 שנים זה הרבה זמן בעולם, 84. אי, מעולם לא הרהר, איזה הרהור לא נכון, הרהור לא טוב. הגוף הקדוש הזה, 84 שנים היה בקדושה, 84 שנים היה בקדושה. אי, כולו קדושה, כולו אור, כולו אש, אש להבה, מימיו לא חטא. מימיו לא הרהר משהו לא טוב, מימיו אף פעם אחת, כמה קשה. איי, איך נהיים בכיסא הכבוד, שליטה עצמית, שולט על עצמו. רבותיי היקרים, הרבה פעמים אחד פוגש קלה, היא מוצאת חן בעיניו, הוא מוצא חן בעיניה, טוב, ההורים קובעים חתונה בעוד שנה, אומר, מה חתונה, השתגעתם? מה חתונה? אם הוא אוהב אותה, יואב, מה עוד שנה? עוד חודש, עוד... אפילו בהתחלה אומר שנה, בסוף הוא מחפש רק, אולי יש אולם פחות משנה, אולי יש אולם, מוכן להתחתן במרתף, רק שיהיה חודש, בחודש הבא. בקיצור, רבותיי היקרים, איי, תראו מה זה שליטה עצמית של יעקב אבינו, מה זה גוף קדוש. ראיתי דבר נורא, יעקב אבינו בן 80, מי התחתן איתו, איפה יביא 12 שבטים? אז הוא אומר ללבן הארמי, אגיד לי מה המשכורתך? מה, תעבוד אותי חינם? מה המשכורת שלך? אמר לו יעקב אבינו, אני אעבוד אותך 7 שנים, הוא יהיה כבר בגיל 84, מה יש? 7 שנים, תן לי את רחל ביתך, בעוד 7 שנים. למה? הזוהר, ראיתי היום בזוהר, הזוהר שואל, למה חיכה 7 שנים? יגיד לו, אני אעבוד אותך שנה, גם שנה זה הרבה, 10 חודשים, 5 חודשים, זה לא טוב לחכות מהירוסין עד החתונה הרבה זמן. אז יעקב אבינו, הוא היה אומר לו, תשמע, אתה יודע מה, בוא נתחתן עכשיו, ואני אעבוד לך 7 שנים, או אעבוד לך תן לי שנה. למה 7 שנים? כל כך 7 שנים ארוס. וראה את רחל, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה, ורחל הייתה כיסא הכבוד, רחל הייתה צדקת נביאה. הרחל, והוא כבר לא צעיר, 80. אז למה יגיד, אז למה הוא אומר ללבן, לבן לא אמר לו כמה שנים לחכות, היה אומר לו, נתחתן שבוע הבא. למה שבע שנים? איי, ראיתי היום בזוהר, תראו מה זה גוף קדוש, תראו מה זה מלאך קדוש, מה זה שליטה עצמית, מה זה יעקב אבינו, איי. ראיתי בזוהר, איי, הוא אומר לו, אהב אותך 7 שנים, שואל הזוהר, מה הייתה כוונתו של יעקב אבינו בזה? למה לא אמר לו 10 חודשים או שנה? למה 7 שנים לחכות? רחל, ויאהב את יעקב את רחל, אהב אותה.
بحال منه האישה הכי יפה בעולם, ואתה מבוגר, תתחתן, תעמוד אחר כך, לבן לא אכפת לו. כתוב בזוהר הקדוש, אי אלא שיעקב אבינו עשה בחוכמה, שלא יאמרו כי מפני יופייה של רחל הוא מתאבה לה ורצה להתחתן, אלא התחתן להקים את בית ישראל. זה הזוהר הקדוש. אי איזה גוף קדוש, איזה אדם קדוש, איזה מלאך קדוש, איזה נשמה. זה גוף נשמה, זה אי אפשר להבין מה זה. אדם 84 שנים לא להרהר הרהור לא נכון? היי רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, מה זה אשל קדושה? איפה אנחנו? מה זה שליטה עצמית? אנחנו לא יכולים יום אחד בלי לדבר שטויות, לא יכולים יום אחד בלי לעשות שטויות, להרהר שטויות. לא 84 שנים, יום אחד. היי יעקב אבינו הגיע לדרגה, רבותיי היקרים, זה מפחיד. יעקב אבינו, אני רוצה לומר לכם, כזה גוף קדוש, איך הקדוש ברוך הוא קרא ליעקב אבינו, אתם יודעים? לא שם שלו, אישיות שלו, מציאות שלו, איך הוא קרא לו? כתוב ויקרא לו אל, אלוהי ישראל. מי קרא לו אל? הקדוש ברוך הוא קרא ליעקב אבינו אלוקים, אל. נתן לו שם של אלוקים. כתוב בפסוק, הקדוש ברוך הוא קראו ליעקב אבינו אל, שנאמר, ויקרא לו אל. מי קרא לו אל? אלוהי ישראל. מסכת מגילה דף יתחיל. הרי שם מראה על מהות של האדם, שם. שם מראה מהות. זה צבאי, זה. הקדוש ברוך הוא ראה את הקדושה של יעקב. את השליטה העצמית שלו, איזה קדושה, איזה גדלות, איזו גבורה, איך שולט על עצמו, עושה הכל על פי דעת התורה, לעשות לחתוח לבורא, בורא הגיע לדרגה שהשם קרא לו, כן, אל אלוהי ישראל. איזה דבר, למה? למה? יעקב אבינו, אתם חושבים, בטח יעקב אבינו, השם עזר לו, אני בעלי לא עוזר לי. איך אני, אני אם היה עוזר, אם היה עוזר לי, גם אני הייתי נהיה... היי רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, היי אומרים חזל, יעקב אבינו הקדוש ברוך הוא בחר בו, אבל לא קירב אותו, יעקב אבינו לא קירב אותו, אלא הוא קירב את עצמו, הוא לבד, אבל כל הקשיים, קושי אחרי קושי, מסירות נפש, ביטול היש, ביטל את עצמו לגמרי, אף פעם בחיים שלו לא כעס, וכמה פעמים היה צריך, מה שכתוב, היה רב לבד, אני אסביר לכם מה הכוונה, וכמה היה צריך לבן הארמי? לבן הארמי היה אבי הרמאים בעולם. כשהוא אמר לרחל, אני רוצה להתחתן איתך, אמרה, תשמע, אבא שלי הוא אלוף העולם ברמאות חופשית. אלוף העולם זה הוא רמאי, אבא של רמאי, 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 לבן הארמי, רמאי, רמאי. אמר לה יעקב אבינו, אם הוא רמאי, אני אחיו ברמאות. כך אמר לה לרחל, אני אחיו ברמאות, עליי לא יצליח. מה הכוונה? יעקב מתגאה משהו, יכול לרמות גם? חס ושלום. גוב, מה זה אחיו ברמאות? מה הכוונה? חס ושלום, מה הוא ירמה? יכול... הכוונה, רבותיי היקרים, יעקב אבינו אמר לרחל, אני יודע את כל הטריקים של הרמאים, אני מכיר אותם, ואני יודע איך להתגונן מפניהם. זה הכוונה, אחיו ברמאות. אני מכיר את החוכמות שלהם, יודע איך להתגונן מהרמאים. ובאמת, ובאמת, כשהוא אמר לו, אבותך שבת שבע שנים, מה הוא אמר לו? בבת שלך, הוא היה נותן לו בת אחרת. ורחל, ייתן לו רחל מהשכונה, ילימה, אישה אחר יקרא לאט רחל, והיום בואי ליעקב. ירמה אותו, יגיד לו, תעבון עוד שבע שנים. אמר יעקב, אני אחיו ברמאות, יעני, אני יודע כל הפריקים של הרמאים, אני עליי לא יוכל. ויעקב היה חכם גדול. אז הוא אמר ללבן, תשמע, אני עובד אותך ברחל. אמר, אין בעיה. אבל זה יביא לך אישה רחל אחרת, יביא מה רחל נרבש, ויקרא למישהי רחל. לא רחל, רחל ביתך, שלא יביא לו אחת מהרחוב. אמר רחל ביתך, יצא מזה מספיק, אני חושב, אם הוא אומר לו רחל ביתך, הנה זאת, מספיק. מה, אמר לא, אמר, יכול לרמות, איך ירמה? הוא יקרא ללאה רחל, ולרחל לאה, ויתן לו את לאה, יגידי, קראתי לרחל, עשיתי שינוי השם, במשרד הפנים. עכשיו עשתה מי שברך, היא קוראים לרחל, היא קוראים ללאה, יהפוך את השמות, הנה רחל ביתך, הנה זאת רחל ביתי, יתן לו את לאה. אמר לו, ברחל ביתך הקטנה, הקטנה הצעירה, עכשיו לא יכול לעשות כלום. ובכל זאת, לא הצליח, רימה אותו. כמה שנזהר, אמר לו אני רוצה לעבוד אותך ברחל, בבת שלך הקטנה, ברחל, הבת שלך ורימה אותו, והצליח איתו. אבל היא בבוקר, והנה היא לאה. כל חתן בעולם, כל חתן, היה קם בבוקר, הורג את הרחמים, משוגע, לא נורמלי, לא נורמלי, אתה איזה חם, אתה לא קר, אתה לא חם, ואתה לא נורמלי, מה אתה, אל תדבר איתי, עושה צ'ילבה איתו כמה שבע שנים. והיה לא מדבר איתו, כל, מביא לו אישה אחרת. זה לא, חתן היום מביאים לו חליפה אחרת, הוא משתגע, נדלק לו, פיוזי משתגע. חליפה אחרת, דומה, אבל זה לא בדיוק. לא בדיוק. כפתורים לא בדיוק.
והביא לו אישה אחרת, והביא אותו, אמר לו לחביב, אמר לו, אני רוצה את זאת, רחל, בתך הקטנה זאת, זאת תראה אותה טוב, מה? אבל אין בעיה. והיא בבוקר והנה אליה. לא כועס, לא כלום, מדבר איתו יפה עם חמיב, נשאר חבר שלו. למה עשית את זה? אומר, לא יעשה כן במקומנו. אמר לו, בוקר טוב, למה לא אמרת לתמול את זה? לא יעשה כן במקומנו. את הולכת לחלות, קונה חלה, נותנים לך אקנומיקה. מה זה? לא יעשה כן במקומנו. מה זה במקומנו? מצחיק? מה זה במקומנו? מה זה? איזה צעקות תקיבי? תוכלי צעמי 50 שקל קילו בצל, יש לך קום זה עצמות לבד. תזכי אותם עליו, תגיד, מה זה? לא יעשה כן במקומנו לתת בשר לפני עצמות. זה מצחיק, אה? זה לא פשוט, הניסיון של יעקב היה קשה. הוא לא צועק, הוא אומר יפה אליה, יעקב אומר לו יפה. אומר לו, מה עשית? והיא בבוקר אליה, והיא אומר, אני לא ברחל עבדתי אותך, למה עשית לי את זה? מה זאת עשית לי? כלום. והיא אומר, למה לא יעשה כן במקומנו? במקומנו תגיד, תדבר. לא אומר כלום, לא מוסיף מילה. מה לשבוע הזאת? תתנה לך גם את זאת. תתנה לך גם את זאת. מה לשבוע הזאת? הרי אין מעבירים שמחה בשמחה. שבוע של רחל, אחרי זה שבוע, הוא התחתן מיד עם לאה, ועבד עוד 7 שנים. עכשיו, כל חתן אחר, גם אם היה עובד, היה עובד בלי חשק. בלי חשק. לא, יום ולילה, מרב, מהקלב, מהלב שלו, לא עובד ככה. למה? הוא רימה אותי. עכשיו, זה גדם, מותר. זה, הוא רמי, רימה אותי, אני לא עובד מהלב שלי. למה, יעקב אבינו עבד את לבן, רבותיי. אם כל אישה הייתה עובדת את בעלה, כמו שיעקב עבד את לבן הרמי, לא היה פעם גירושי, לא היה פעם מחלוקות. את לבן הרמי. היי רבותיי, איזה כבוד, לבן שצר הרוג אותו. את לבן הרמי כתוב, זה 20 שנה, אני רואה צומחה. הייתי ביום, אכלני חורב. מה זה חורב? יובש. חום. מה זה אכלני? כמו שהרטיבות אוכלת הברזל, נהיה חלודה, אוכל את זה, זה אוכל את זה. אכלני חורב בקרח בלילה, ותידת שנתי מעיניי. ישן עם הכבשים, עם העיזים. אני שואל אתכם, אם אדם יש לו 1,000,000 כבשים ועיזים, הרבה נגנבות, הרבה מתות, הרבה חולות, הרבה עם שפעת, בפרט בחורף, הרבה מתות בלידה, הרבה טרפות, והרבה באים זאבים אוכלים, קשה, מיליון עיזים, כבשים, לך תלו את זה אחרי 1,000,000 עיזים, אתה רצה אחרי זה, העיז הזה בורח. ופופופופופופו כל הזמן. יעקב אבינו אומר, לא הפסדתי אף אחת, אנוכי חתנה, מידי תבקשנה, גנובתי יום, גנובתי לילה. הייתי ביום אכלני חורף קרח בלילה, תדעת שנתי מעיניי, ותדעת שנתי מעיניי את לבן הרמי, איך הוא עבד, באיזו מסירות, והשם ראה את המסירות נפש שלו. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, יעקב אבינו, עבד אותו עוד 7 שנים, ויעבוד עמו עוד 7 שנים אחרות. מה זה עוד 7? ויעבוד אותו 7 שנים, עוד, מה זה עוד 7 שנים? אומרת הגמרא, מה הראשונות באמונה, במסירות? אף האחרונות, אחרי שרימה אותו, באמונה ובמסירות. תראו מה זה שליטה עצמית, מה זה גבורה. הוא רימה אותו. ותחלף את מזכורתי 10 מונים. מה זה 10 מונים? 100 פעמים. בלבן, הוא ראה שכל הכבשים לבנות, יפות, נחמדות. אמר לו, לראה כמה אחדים, כמה הכבשים יש ככה, כמו נמר, עם חומים עגולים. יש כמה אחדים. לבן אמר לו, תשמע, אתה יודע מה? כל החמרמרים האלה חומים בשלך. אמר בסדר, חמורים בשבילי, חומים בסדר. למחרת ילדו 50,000 חמורים. השם עשה לו, אבא, מה שהוא היה אומר? לא, אני לא רוצה חומים, החומים בשבילי לא, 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 אתה תיקח את הצהובים. מאיפה להביא לך את הצהובים? מאיפה יבוא צהובים? אני רוצה בשבילך צהובים. ילדו כולם צהובים. אבל לא, לא, החליף 100 פעמים. 100 פעמים. 100 פעמים. ככה. את גומרת עם נגר, ארון לבן, מביא לך שחור. אדוני, אני אמרתי לבן. אבל לא שמעתי טוב. טוב, לך תביא לבן, מביא לך חומקה. يا حبيبي امرتي لبان نبي تصحوب يا حبيبي لبان يا روب يا حبيبي لبان نبي لك بيج يا حبيبي لبان نبي لك صبعين كمون امير كمون زبرا يا حبيبي لبان 100 طعامين انت تشتغلي 100 طعامين تشتغلي انت لو نورمالي تزميلي مشترى شي اصله تو يا حبيبي ده ها كو تستريح لي فوق انت بتومتك تكرم تخليتي تو بارون تزكي تو بالون ده 100 طعامين تخليف 100 طعامين وشوتك وعشان قد دبر انت تخيل لاير يعقوب ابينو لبان לא היה לו הרבה צון. מה ההוכחות שלא היה לו הרבה צון? מי היה את הצון שלו? בנות. לא היה לו הרבה צון, וגם לא היה לו, מה לא היה לו גם? בנים לא היה לו. כשיעקב אבינו בא, קודם כל המעיין, כשיעקב אבינו היה שם, 22 שנה, המעיין לא צריך לשאוב מים. המעיין היה, מאז שיעקב אבינו ראה את המים של המעיין, 20 שנה על יד כל הגויים, כולם, המעיין, ולבן ראה את זה. מאז שהמעיין ראה את יעקב, המעיין התחיל לרקוד, המים התחילו לעלות לבד. לא צריך יותר לעשות, אני זוכר שהיינו סוחבים מים בזה ככה, ועד שרוצים כלי מים נופלים בפנים.
באמת, היה הנשמה יוצאת. תארו לכם מה זה לשאוב למיליון עזים מים, לשאוב מיליון, היו מתים. יעקב אבינו בא, הבאר הייתה עולה מאליה. איך ידעו שברח יעקב? איך ידעו? כשיעקב, הבאר עלתה לבד בזכות יעקב. כשיעקב עזב את חרן, הרועים באים, אין מים. עוד פעם, עוד פעם, אמרו משהו פה לא בסדר, כנראה יעקב הלך. רצו, אמרו יעקב כנראה הלך, למה המים הפסיקו לעלות. אז המים עלו בזכות יעקב. עכשיו הכנסים, היה לו לי בהתחלה קצת כנסים ועזים, עכשיו מיליונים, ובכנך היה לרוב בזכותי. ולבן אמר לו יעקב, ניחשתי. ויברכם אלוקים בגללך. לבן מודה, אומר בזכותך. וגם יעקב, עד שיעקב בא, לא היה לו בנים, רק בנות. כשבא, היה לו בנים. השם ברך אותו בכל, בבנים, בעזים, במים, בעושר, עושר, עושר. בזכות מי? בזכות יעקב. והוא רודף אחריו, ואומר לו, כל מה שאתה רואה זה שלי. הכבשים צוני, הילדים שלי, העזים שלי, הכל שלי. הוא שותק. הוא אומר, שלי. כמה ניסה לרמות אותו, כמה ניסה לרמות אותו, כמה עינה אותו, כמה צער אותו. מה זה שליטה עצמית? כתוב, עכשיו אני אגיד לכם, הרבה פעמים, כשחתן גר אצל חמי וחמותו, באותה דירה, ואחרי 20 שנה הולך, הוא הולך לקחת במזוודות, 50 מזוודות, לקחת איזה גרב, איזה מחט, איזה שרוך בטעות, איזה שעון, לוקח משהו בטעות, לוקחים משהו בטעות, בטעות, לבד נופל. לטעות לוקחים דברים. היי רבותיי היקרים, בשמיים עשו שלבן יחפש את האלוהים שלו. למה את אלוהים מחפש טוב? למה אין לו אלוהים? מחפש אותו טוב. בקיצור, ורחל ישבה על האלוהים שלו, שהוא לא ימצא, ללבן חיפש את האלוהים שלו טוב, האלוהים מחפשים. חיפש כל הקרים, תראי מה הוא עשה לו? וואי, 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 וואי. כל קר הפך את הנוצות ברצפה. הוציא כן, עצה הכל. כל דבר, כל הכיסים, כל הסקים, כל הקשור, סדירים ככה, הפך הכל ברצפה. לבן מנבש, גופיה גופיה, חולצה חולצה, מנבש, מנבש. יעקב אבינו אומר לו, כי ניששת את כל כליים, הפכת את כל הקסקים, את כל מה מצאת? מחט, חוט אחד שלך, כלום. שיוכיחו, כלום! איזה צדיק. לא לקח כלום. בירב בלבן, מה ורב? אתה לא מכות? רבו, צעקו, צעק עליו, מה ובירב בלבן? אומרים חזל, איך רבים כשצריכים לריב, רבותיי? איי. ללמוד ביעקב אבינו, אישה שרוצה להיות בכיסא הכבוד, ללמוד איך לריב ביעקב אבינו. יעקב אבינו אחרי כל מה שהוא עושה לו, כי מששת את כל כלי. מה מצאת? מכל כלי ביתך. מה הוא אומר לו? היי, הוא אומר לו, רבותיי היקרים. הוא אומר לו. יבוא לבן באוהל יעקב, באוהל לאה, באוהל האמהות, לא מצא דבר. בעצם אוהל לאה, הוא אומר לכם, לא מצא כלום. ויחר ליעקב, וירב לבן. רב איתו. מה רב איתו? מה פשעי? מה חטאתי? כי דלקת אחריי. מה, אני לא בסדר? תגיד לי, אני אתקן. זה מה שהוא אמר לו. איי, אומרים חזל, איי, אומרים חזל. בירב בלבן, מה אתה חושב? שמה מכות ופצעים היו שם? לא היו שם, אלה דברי פיוסים. יעקב הרגיע את לבן. מה, אני לא בסדר? הוא גנב אותו, החליף לו את האישה, החליף לו את המזכורת, מהפעמים. והוא אומר לו, תגיד לי, מה, אני לא בסדר? אני אתקן. זה יעקב אבינו. ככה מגיעים לכיסא הכבוד. מה אני לא בסדר, נוצא לתקן. תגיד לי מה אני לא בסדר. אני בסדר, אתה לא בסדר. יעקב אבינו, כיסא הכבוד. הגמרא אומרת, יש פסוק בתהילים, אף פעם לא ידעתי על מי הוא אומר את זה. ואת חסרהו מעט מאלוהים, וכבוד והדת תעשרהו. השם ברא את האדם, החסיר מעט מאלוקים. אני קורא לכם את המדרש. ואת חסרהו מעט מאלוקים, זהו יעקב אבינו. אברהם, יצחק ויעקב היו רצים לפני הקדוש ברוך הוא כסוסים. בין ביצעי המים. מה זה ביצעי המים? אדם יכול לרוץ כשיש כביש חלק, אדמה חלקה, לרוץ. בביצות אפשר לרוץ? ביצות, השם ישמו, שוכחים, בביצות אפשר לרוץ. עכשיו אם יש פה ביצה, פה אדמה, לרוץ ככה בין ביצעי המים. מה זה ביצעי המים? אני אמרתי, ביצעי המים, הביצות, זה הצרות של החיים. הסבל, הכאב, הצער, האכזבה, המרירות. האבות הקדשים, לא שלא היה להם צרות. היו רצים לפני הקדוש ברוך הוא כסוסים בין ביצעי המים. היו רצים, עוקפים, בין הצרות, בין הסבל, בין הכאב, בין ביצעי המים כמו סוסים. למה כמו סוסים? הסוס כשהוא רץ במלחמה לא מסתכל אחורה. ככה. לא מסתכל, לא דואג. הוא מוסר את חייו בשביל האדון שלו. ככה אבות הקדושים, בתוך כל ים של צרות, ים של כאב. כמה סבל סבל אברהם. כמה כאב. והגמרא אומרת, אברהם אבינו קפץ לכבשן האש, אה?
ניצל חי. בזכות מי הוא ניצל? הוא היה לו מספיק זכויות, אברהם אבינו. אומרת הגמרא, לא ניצל, אברהם אבינו לא ניצל מכבשן האש, אלא בזכותו של יעקב אבינו. תראו, מה זה האישיות של יעקב אבינו? מה יחזיק את יעקב? איך אפשר להחזיק מעמד כך? טוב, אני מוכנה להחזיק מעמד. איך אני יכולה להחזיק מעמד כך? איך? יום אחד אני אחזיק מעמד שעה. יום. איך אני יכולה להחזיק מעמד 80 180 שעה להחזיק מעמד ככה, להיות ככה צדיק? איך אפשר להחזיק ככה מעמד? אומרים חזל, שמעתי על הרבה מתמידים. עתניאל בן כנז, יהושע, יעקב אבינו, היה לומד בישיבה. ההתמדה שלו בתורה, כל הזמן היה דבוק בקדוש ברוך הוא. כל הזמן תורה, תהילים, כל הזמן. אין לך בן אדם, אומרים חזל, אין לך בן אדם בעולם שנתייגע בתורה, התעייף בעמל התורה, כאבינו יעקב. יוצא מבית מדרשו של שם, הולך לבית מדרשו של עבר. יוצא מבית מדרשו של עבר, הולך לבית מדרשו של אברהם אבינו עליו השלום. הולך מדרש משיעור לשיעור, משיעור לשיעור, מתורה לתורה, מתהילים לחומש. כל הזמן דברי תורה. כל הזמן השכינה, כל הזמן. זה מה שיחזיק אותו. יעקב אבינו יחזיק מעמד, רק בזכות שכל הזמן היה לו תורה, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. היי, אתם יודעים, אני אמרתי, יעקב אבינו, אמרתי איזה רעיון קשה, כשיעקב אבינו עמד ללבן, הוא אהב את רחל מאוד, היה עיקרו של בית, רחל, יפת תואר, יפת מראה. הוא אומר לו, בעוד 7 שנים, אעבודך 7 שנים, והזוהר אומר, למה חיכה 7 שנים? להראות שהתחתן איתה להקים את בית ישראל בקדושה ובטהרה. באמת, כשאדם רואה קלה, הגמרא מספרת במסכת כתובות דף ס"ב. אומרת הגמרא, רבי, רבי הנשיא, היה לו בן, רצה לחתן אותו. הלך, מצא לו כלה. הם בזמנם היו עושים שידוכים, שידוכים, מארסים אותו, אתה זה כלה, ואחרי, לפני החתונה, אומרים לו, לך תלמד 6 שנים, ותבוא. 12 שנים, כל אחד, לפי מה שהוא, אומרים, תלמד 12 שנים, אין מכתבים, אין טלפונים, תלמד אחרי, תבוא תלחתן איתה. אומרת הגמרא בכתובות ס"ב, תשמעו טוב, אומרת הגמרא, רבי, רבנו הקדוש, אי עסק לליברה. חיפש שידוך לבן שלו. ברב יוסי בן זמרה. הבת של רב יוסי בן זמרה. פסקולי טרטס רשנין. אמרו לבן של רבי, עכשיו אתה התערסת, ראית אותה השפטה, בחורה טובה, עשו לך שידוך, די גם אבין, הנה אתה, זה שלך. עכשיו תיסע לישיבה לגליל, תלמד 12 שנים! 12 שנים! ככה התכוננו לחתונה! ככה נהיו קדושים בתורים! איך מתכוננים לחתונה? היא יושבת יום שלם בסיר קוטו ככה, באיזה סיר ככה בראש, צוחקים על דקנבות, צוחקים על דקנבות, צוחקים עליה 500 שקל, 1,000 שקל, צוחקים עליה, ככה נותנים לחתונה, ושזה מתגרשים. למה כשהצבע יורד, מתגרשים, זה לא היא. אומר לי, זה לא היא, לא מה שחשבתי. איזה שטויות, איפה אתה ללכת לסלון, מהבוקר עד הערב, סלון. במקום ללכת לכותל, לבכות, להגיד תהילים, לא עם התלם, תעבדי ככה, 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 והכותל בוכה, איזה חתן קלה זה. קודם להגיד כל הפרק תהילים, לצום, להגיד את פרק תהילים, כמה זכויות צריך להוריד בנים צדיקים, כמה זכויות צריך, הם לא גדולים בעצים, כמה דמעות צריך, החפץ חיים, כשהיה כבר החפץ חיים, גדול הדור, מצאו את התהילים של אמא שלו בגניזה, מלא דמעות. כל התהילים דמעות, הכל חום, חום, דמעות. הוא אומר, עכשיו אני מבין איך אמי זכתה לבן כמו החפץ חיים, שכתבת משנה ברורה, מלאכה שהיה כמו תנה. תראה, מה אנחנו קוראים לחתונה? שמלת קלה, הנה. לא, זה לא מספיק יפה. זה רק 2,000 שקל, צריכה ב-10,000 שקל. הקטר לא מספיק יפה, ואין מספיק תנינים, לא מספיק ארוך. 5 מטר מתגלגל ברצפה, לא מספיק. 5 מטר! 5 מטר! מתגלגל, צריכים להרים את השמלה. אנשים לא נורמליים, לא נורמליים. יש סמלה בחינם, לא. לא, נלך עוד. 2.5 חודשים מחפש את סמלת קלה. בסוף לא מצא, זכת את החתונה. כן, לא נורמליים אנשים, לא נורמליים. אוי אוי, זה כואב הלב, כואב הלב. זה לא מספיק יפה. גמת לו. מה זה? גמת לו, מה? שילך לסוף, מה יש? איפה השכל של אנשים? על מה מוצאים את הזמן ואת הכסף? מענים את ההורים. איי, איי. אומרת הגמרא, אז היו, אמרו לו לבן של רבי, אתה רוצה להתחתן איתה, אין בעיות. לך 12 שנים, תתכונן. תלמד 12 שנים בישיבה, תתקדש, והיא תלמד, תגיד, תהילים 12 שנים. כל יום תגמור את הספר, שתהיו מוכנים לחתונה, טוב, פסקו לו 12 שנים. אבל טוב, נראה אותה לפחות. לא תתחתן אותה, איך אני... החלפו הקמה, העבירו אותה לפניו. אמר להם, אגיד לכם את האמת, מספיק 6 שנים. כך כתוב, הבן של רבי אמר להם, אחרי שראה אותה, מצא חן בעיניו, עג
אז הוא אמר, אמר להם, ני בושיצ'נין, אני מבטיח שש שנים אלמד לעזור להתחתן. תחלפו הקמה, עוד פעם לפני שנתה העבירו אותה, אמר להם, אני אתחתן ואחר כך אסלח. אמר להם, אני קודם אתחתן ואחר כך אסלח ללמוד. אבא קם מחשיף מהבורה, הוא התבייש מאבא שלו. מה יגיד אבא, תתחתן? אמר לו, בני, לא דעת קונחל יש בך, יש לך דעת כמו הקדוש ברוך הוא אתה, כביכול. כי יש לך דעת הקדוש ברוך הוא, למה? הקדוש ברוך הוא אמר לבני ישראל, מתי יבנה להם את המקדש? מתי? כשיכנסו לארץ. כתוב, תביאמו ותתאמו בהר נחלתך בכל שבטך. מה זה תביאמו ותתאמו? לאיפה? תביאמו ותתאמו בהר נחלתך. תביא אותם לארץ, תיטע אותם בארץ, תבנה להם את המקדש. אחר כך מה כתוב? במדבר, ביום בשנה הזאת, תעשו לי מקדש. למה? אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא לא יכול לחכות, רוב אהבת עם ישראל. אמר, מהר תעשו בית מקדש. אני רוצה כבר לעשות חופה. שכינה איתכם, לא ראית השכינה. היי רבותיי היקרים, תראו מה זה הגדלות של יעקב אבינו. מה זה הגדלות של יעקב אבינו? לא היה בעולם גוף קדוש כזה. אדם, גוף קדוש, שולט בעצמו. איך נגיד כיסא הכבוד? שליטה עצמית, כולם כך היום. אנחנו דוהרים אחרי החברה, אחרי האופנה, כולם ככה, כולם ככה. אין כולם ככה. תגידי, מה רצון השם? מה רצון השם? מה דעת תורה? לא לצרוף את הנשמה בידיים. כשהוא יצא מבית לבן, אומרים חז"ל, איי, 600,000 מלאכים היו שמחים ורוקדים לפני יעקב אבינו בצאתו מבית לבן. 600,000 מלאכים. הגיע לדרגת קדושה כזאת, נשמה כזאת. איי, איי, איי. אם אתם זוכרים, אחרי שהוא רב איתו, לבן בא להרוג אותו. אומר, השם הזהיר אותי שלא יגע בך. אז מה אתה יכול? אומר, הכל שלי. הוא שתק. מה שלך? לא עבדתי אותך 7 שנים? בשביל הצון. 7 שנים בשביל רחל. 7 שנים בשביל לאה. ו6 שנים בשביל הצון. ולבן אומר לו, הצון שוני, כל הצון אתה לא יליאו. וליעקב, שותק. הכל שלי, מה שלך? שלך, שלי, מה שלך? בזכותי יש לך הכל. יעקב שותק. כתוב, יעקב אבינו עשה גל, עשו ברית, ויקרא לאחיו לאכול לחם. שואל הספורנו, למה לא קרא ללבן? ויקרא לאחיו, איפה לבן היה? לבן הוא לא קרא לו, נתן לו להרגיש בעל הבית, כאילו הוא מזמין את כולם. למי ללבן? כתוב, ויקרא לאחיו לאכול לחם. תסתכלו, הנה. ויקח אבן וירא מצבה. ויקרא לאחיו וכתוב, ויקחו אבנים ויאכלו שם. ויקרא לאחיו, לבב. ויקרא לאחיו, למה לא קרא ללבן? אומרים המפרשים, נתן ליעקב ללבן הרגשה שהוא בעל הבית. אמר, קח תזמין אותם, בוא תשב, כאילו הוא מזמין, הוא עשה, למי ללבן? זה כיסא הכבוד. ככה מגיעים לגוף קדוש כזה, לדמותו חקיקה בכיסא הכבוד. איי רבותיי, מה זה שליטה עצמית? מה זה שליטה עצמית? אני רוצה לומר לכם, את מי השם אוהב? כשבני ישראל יצאו בגלות, בא אברהם אבינו התפלל, לא התקבלה התפילה, בא יצחק התפלל, בא יעקב התפלל, כולם התפללים, משה התפלל, רחל אמנו באה ואמרה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, ריבונו של העולם, אני נתתי, פחדתי שלאה תתבייש, הרי הוא נתן ליעקב, נתן סימנים ולא עזר, נתן לרחל סימנים, אני אגיד רחל, סימן כזה כזה, תעשי את הסימנים, ורחל אמנו אמרה עכשיו, אחותי היקרה תיכנס תתבייש, יגיד רחל, תגיד כן, אין סימן, לא תדע כלום, איזה בושה קלה, מוציאים אותה מחדר יחוד, אומרים, זה לא אתה קלה, אחרי שכבר היא קלה, לפשט עושים לה קלה עם הפרחים, זה לא נעים, כבר לא נעים שאומרים לה, את לא קלה. רחל אמנו אמרה, אני לא אבייש את אחותי. אבל מה זה? אבל יעקב לא ייקח אותך. למה אם תגלי את הסימנים? הוא יגיד, את לא נאמנת, למה ייקח אותך? ייקח. אולי, ויעשו לעשות שתי אחיות, אולי ייקח רק את לאה. ואולי, אם את מוסר סימנים, הוא לא ייקח אותך, הנה איך אפשר להאמין לך? רחל אמנו הסכימה לוותר על יעקב אבינו. ידעה מי זה כיסא הכבוד. הסכימה לוותר להיות אמא של עם ישראל. ואולי תתחתן עם עשיו. למה אמרו אחת לעשיו, אחת ליעקב. ההסכימה מכרה את העולם הבא שלה, נתנה את העולם הבא שלה, את עולם הנצח. היא לא ידעה שיעקב ייקח אותה אחרי שיתגלה את הסימנים. היא לא ידעה שיעקב ייקח שתי נשים. היא ויתרה הכל בשביל לא לפגוע באחותה, בשביל לא לבייש אותה, בשביל לא לבייש אותה, לא לבייש אותה, לא לבייש אותה. זאת רחל אמנו. רחל אמנו אמרה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני הכנסתי צרתי בתוך ביתי, יש אישה מכניסה צרה בתוך ביתה, אישה בתוך ביתה, הכנסתי אותה בתוך ביתי ולא קינאתי, איי, הכנסתי, ואתה מקנה מעבודה זרה שזה פסל, ממי אתה מקנה? אמר הקדוש ברוך הוא לרחל, בזכותך, מנעי קולך מבכי, בעינך מנימה, כי יש שכר לפעולתך,
ושבו בנים לגבולם. הקדוש הוא הבטיח לה, אני אחזיר את הבנים סוף סוף לגבולם. היי רבותיי, אתם יודעים איזה כוחות של רחל צריך להיות, איזה ויהבה את יעקב ורצתה את יעקב, איזה כוחות, איזה כוחות, שליטה עצמית להקריב כל כך את העולם הבא שלה, איזה כוחות היו לרחל ממנו, איזה כוחות, מי עושה דבר כזה? תמר, תמר, כשבדין של יהודה אמרו שהיא תסרב, היא בריון. ולמה בריון? מלאכים, נביאים, כתוב היא מוצאת. אמרתי לכם, מה זה היא מוצאת? הציתו, מצית, הציתו את האש. אז היא רואה אש, שלושה ימים ככה, ובאים שומרים, קושרים אותה, לוקחים אותה בהיריון עם משיח בן דוד, משיח בן יוסף, זורקים אותה באש. יכלה להגיד, מה אתם רוצים ממני? שום דבר. ויהודה אף בדין פוסק לסוף אותה. שום דבר. אם הוא יגלה, יגלה, אני לא אבייש אותו. תגיד לו בינך לבין, אני לא אבייש אותו. איזה שליטה עצמית זה צריך? איזה גבורה זה צריך? לפעמים, בעלך עושה משהו לא בסדר, חושבים שזה את. אז מה השכנה? מה עשית? זה לא אני. לא, תגידי, תשתקי. אם את לא צריך להגיד זה אני, תשתקי. פעם אחת רבי קרא לסנדרין, קרא לו, נשיא ישראל, לעשות לעבר את השנה. ואחד ישב על יד רבי, ואכל שום. היה ריח, אף בדין לא אכל. מי שאכל שום יצא. קם שמואל הקטן ויצא. הוא לא אכל שום, אבל שום נשאר. לא יצא. קמו כולם ויצאו. אמר לו, אתם תכנסו למה? לא לבייש את זה שהוא בעצמו. הגמרא אומרת על אבנר בן נר. אבנר היה גיבור עצום, אבנר בן נר. הגמרא אומרת שאם היה לעולם בית אחיזה, מקום לחוס את העולם, אבנר היה מוזיז את העולם, את כדור הארץ. איזה גבורה הייתה לו. אדם יכול להוזיז עמוד של 6 מטר ולא את רגלו של אבנר. היה אבנר היה הגיבור הכי גדול בעולם. והנה בא יואב בן צרויה, שאל אותו ברמאות, שנחה, איך היא עושה חליצה, איך גידמת עושה חליצה, אז הוא הראה לו מתכופפת, הוא התכופף, דקר אותו בצלע החמישית של הלב, הרג אותו. עכשיו הוא ראה שהוא הרג אותו, עכשיו אבנר ראה שיואב הרג אותו. אומרים חזל, אבנר, הגיבור, הוא ידע שהוא מת תוך דקה שתיים. כשאדם רואה שהשני הרג אותו, מה יעשה לשני? הוא יש לו כוח, הוא ביד שלו, מועך אותו. אומרים חזל, כשיואב בן צרויה דקר את אבנר, אבנר מיד תפס אותו. תפס אבנר את יואב בן צרויה וכפתו בידו כפקעת של שתי. תפס אותו ביד כמו ראיתם קורי עכביש? תפס אותו ביד כמו קורי עכביש ככה. יכול צ'יק למחוק אותו. הוא הרג אותו. להובנקו, הוא לא יכול לרפות. להובנקו מת. מיד עמדו כל ישראל לאבנר. אמרו לפניו, אדוננו, אם אתה הורג אותו, עכשיו אבנר מת. עכשיו הוא ירוג גם את יואב שר הצבא. נשארנו כיתומים. אשר אין להם אב. מי יושענו ביד פליסטים? אמר להם, מה אצל לכם? כי בא את נרי, הרק אותי, מה אתם מדברים איתי? מה אכפת לי, מה תעשו? אמרו לו, תדון עמו בבדין של מעלה. לפני דיין האמת, מה אתה עכשיו? אנחנו סובלים, אתה תסתדר איתו למעלה, פה תשאיר. מיד השליך אותו. הוא שחרר את יואב, זה רצח אותו, הרג אותו, שחרר את יואב בן צרויה. זה נפל לחיים, וזה נפל למיתה. איזה כוחות צריך אבנר לתפוס את זה שהרג אותו ככה כמו, ולשחרר אותו, לך! איזה כוחות, זה הכוח של התורה. למה אבנר בן נר היה גאון בתורה. את כל הכוחות שלו ניצל ללימוד התורה. בשביל לקבל כוחות כאלה, שאדם ירק בך, ירק בך. נגיד שאיזה בעל ירק באשתו, תפו, להתפגע על הדעיים. והיא תביא לו אגוזי של אלית. עם בדק. היא תביא לו פרח, תגיד לו תודה רבה. זה דעת תורה. זה דעת תורה. זה רצון השם. מי דירק לך פעמיים? תביא לו שתי פרחים. על כל יריקה פרח. רק לא אותו פרח. היי רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, זה דעת תורה. זה דעת תורה. אם ראה שונך אכילה ולחם, כי כחליב אתה חוטא אנושו. ככה שוברים את השני. עוד פעם ועוד פעם. מענה רך ישיב חמה. נרג אותו, לקח את נשמתו. זה מה שהשם רוצה. השם הסכים למחוק את השם שלו. את השם שלו למחוק, בשביל להסכים שלום, להוריד שכינה. כמה זה חשוב. רבי מאיר באנס, בשביל לעשות לו בית, אמר לאישה, תרקי לי 7 פעמים, תפו, תפו, תפו בעין. אמר, תוציא לי, יש לי טוש, תפו, תפו. למה? אמר, לעשות שלום בית. זו גדלות, זו גבורה, לא להיפגע. העצה היא לשבור את השני זה, שישבר לבד. הוא יורק לך בפנים, אתה נשמה. אתה נשמה שלי. אתה נשמה שלי. אתה נשמה גדולה. אם אתה עני לו, תעזבן יותר, גם יש לו עוד רוק. אבל אם לא תעני לו, ותגיד לו, אתה נשמה שלי, הוא יסתובב ויוריד דמעות. תגיד, אני התנהגתי כמו בהמה וכמו מלאך. הוא בלילה לא ישן, מבושה הוא לא ישן. זה הדרך. זה הדרך, רבותיי. לא,
מה אני כלום? אני בורחת מהבית. היי רבותיי היקרים, איזה שליטה עצמית, איזה כוחות היה צריך יצחק אבינו בעקדה כשהוא בן 37, אביו לוקח לשחוט אותו. איזה שליטה עצמית, הוא רואה מלאכי השרת בוכים, מלאכי שלום מריף קיון, הוא רואה את המלאכים בוכים, הוא לא בוכה. אבא, קשורתי טוב שלא עזוז, על מה הוא חשב באותו רגע? איזה כוחות נפש. אברהם אבינו שוחט את הבן שלו, קופץ לאש. לא מבקשים ממך שתקפוץ לאש, לא מבקשים ממך שתקפצי לאש, שום דבר. לא תשחטי את הילד, שום דבר. מבקשים ממך רק לשתוק. מה יעשה אדם אומנותו בעולם? לשתוק. הגבורה של יעקב אבינו בכיסא הכבוד, שליטה עצמית, ללמוד לשלוט בכל מצב. בכל מצב, בכל מצב. באים לצאת, בא המונית, והוא מתעבד. הוא שואל את החפה המפתחות שלו. מה אתה רוצה בלי ששמת אותם? זה אישה טיפשה עונה כאן. זה בכיס שלו, הוא שואל את החפה הזה. ככה כל בעל נורמלי. אם הוא יודע איפה זה, הוא לא נורמלי. והתחלה לבוא להגיד לו, מוד, אני אמצא לך, אל תדאג. הנה זה, קח את זה. אישה מטומטמת, איפה ששמת אותה? זה משלוח אותה בחזרה להורים שלה. לא עונים ככה. כפרה, תרגע. אני שמתי אותם רק רגע. אישה צריכה להיות בולמת זעזועים. האות בולמת זעזועים. כן, בולם זעזועים. אחרת מרגישים כל מכה. באוטו, אם אין בולם זעזועים, כל מכה מרגישים טק, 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 כאב ראש. האישה, הגמרא אומרת, איי, אישה יש לה כלים, אומרת הגמרא. אישה יש לה כלים, יש לה כליה עליה, להרגיע, להשרות שלום, להשרות שכינה, להשרות שלווה בבית. איי, מה יעשה אדם אותו? ישים עצמו כאילם. זה יעקב אבינו. אם יעקב אבינו יסתדר עם לבן, את יכולה להסתדר עם בעלך. בעלך לא יותר גרוע מלבן, תאמיני. בעלך לא יותר גרוע מלבן, רבותי היקרים. אם יעקב אבינו יסתדר עם לבן, ויעף משתה. אחרי שרב הוא זה, ויעף משתה. אמר לו, מה אני לא בסדר? ויעף משתה. אז אישה שבעלה אומר לה איזה מילה לא יפה, תעשה לו משתה יפה. תגיד, ויעס להם, יעקב אבינו, ויעס להם משתה. אין עצה. רבי עקיבא פעם, האונייה שלו טבעה. טבעה. אז הבא גם אם אמר, אוי, כואב לי על תמיד חכם אחד שהיה שם. בסוף מצא את רבי עקיבא בישיבה, אומר לו, איך הגעת? אומר לו, כל גל וגל שעבר, כופפתי לו את ראשי ועבר מעליי. נומיתי לו, תעבור. מה הכוונה? כל גל שעבר אמר לו, תפדל. תעבור. אמרתי לכם, הים והגלים זה הצרות של החיים. אם אדם מתנגש, אני בים, כשבא גל גדול, אם את מתנגשת, נופלת. פאח, נופלת על הראש, זה מסוכן. נופלת. אדם פיקח, מה עושה? מתכופף, הגל עובר, לא מרגיש את הכאב. כל הצרות בחיים, כולם, זה גלי הים הסוערים. אם אדם מתנגש איתם, בסוף נופל, מתרסק. כל גל וגל שעבר, אומר רבי עקיבא, נוניתי לו ראשי, התכופפתי, נתתי לו לעבור. נשארתי בחיים. אומר רבי עקיבא, זו העצה היחידה להישאר בחיים. להחזיק מעמד בחושך הזה, עם קצת אור אמת ואמונה. כל גל וגל שעובר, להתכופף ולתת לו לעבור. אם זה גל בבית, או גל בעבודה, גל ברחוב, או בתור בקופת חולים, בכל מקום שנמצאים. כל גל וגל שעובר, להתכופף ולתת לו לעבור. לא להתנגש איתו. ורק כך בעזרת השם, נגיע לכיסא הכבוד, יחד עם כל בית ישראל, לגאולה קרובה, אמן.